אנחנו תכף יורדים, רואים כבר ממול את קבר רבי שמעון בר יוחאי, קבר הרשב"י, וזה כמובן קשור גם למרחב, ובין השאר אנחנו מוצאים פה כבר התחלה של כל מיני דברים קדושים, כיסאו של אליהו הנביא. מה זה כיסאו של אליהו הנביא? אליהו הנביא שעתיד לבוא ולהודיע על בוא המשיח, אמור לשבת על הכיסא הזה ולתקוע בשופר ולבשר על בוא המשיח. אליהו הנביא, אני מזכיר לכם, זה הנביא היחיד שפוטר. הרי אחרי סיפור שקרה בכרמל, ודיברנו, לא דיברנו על זה, לא, בכרמל הוא בורח להר חורב, הוא אומר לאלוהים, תראה, הם עוטפים אחריי וכו', ואלוהים אומר לו, עזוב, אתה קצת, לא בכל אש, לא באש גדולה ולא ברוח, כל דומה דקה, אתה קצת הגזמת. הוא אומר לו, לך, תמשך תחתיך את אלישה לנביא, ובעצם אומר לאליהו, ניפרד כידידים. אבל אליהו, שבספר מלאכים הופיע כתוב אליהו, שיבשר את בוא המשיח מבית דוד, אצל חז"ל הופך להיות מין דמות חשובה, משמעותית, שבאמת התפקיד שלה, במובן הזה של להביא את המשיח או לבשר את בוא המשיח, זה תפקיד מאוד חשוב. מזכיר לכם שאליהו בנצרות מופיע בדמותו של יוחנן המטביל. יוחנן המטביל הוא דמות מראה של אליהו, והוא מבשר את בואו של ישוע, שהוא המשיח. זאת אומרת, יש פה בעצם אמירה שאכן אליהו הוא זה שיבשר את בוא המשיח, ואנחנו אפילו במוצאי שבת שרים אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הילדי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. זה הרעיון, כי הרעיון הזה מפותח אצל חז"ל, מופיע כבר בספר מלאכי, ואותו אליהו יישב ויבשר, הוא יישב פה על הכיסא, יקרא בשופר ויבשר על בואו של משיח מבית דוד.